מה אתה יותר, זמר או שחקן? שחקן. מי משמח יותר בחתונות? בחורים חסידיים או בחורים ספרדיים? משמח, אני בטוח שאני מאכזב הרבה, אבל אתה יודע, יש פה או זה או זה, חסידים. אם יש בכנסת... שנייה. לפי החיוך שלך אני הולך לחטוף עוד דקירה. חבר'ה, זה כן ולא ואני פה, אז אני חייב לענות. לגמרי. אם יש בכנסת רק שתי מפלגות, למי תצביע? הרב אמסלם, הרב אמנון יצחק. עכשיו שאלה רצינית. נותנים לך לשמוע שיעור אחד, נותנים לך לבחור בין הרמב״ם לרב עובדיה. בהרי כהן